סימפסון הם אלה השניים שיקפצו. רק צריך להחליק את הצדדים לצדדים הנכונים, ומיד יוציאו אותנו אל הדרך. קרב אמיתי על כניסה לפלייאוף. שתי הקבוצות האלו רוצות להיות בתוך שמונה הראשונות, להמשיך את העונה, ואתם יודעים מה? לחלום פיינל פור. זה עוד יכול לקרות. יצאנו לדרך, כדור ראשון, כדור כתום בסוף, השופטים אומרים כדור נס ציונה, של נס ציונה. על את ההתקפה הראשונה שלה, נזכיר שירוני נהריה כבר עשתה איזה משהו גדול באמצע העונה כשהגיעה לגמר הגביע. זהו רביב לימונד, לקריירה, שוב לימונד, מקבל את כל שוב מולו, הנה רייס 2, שם את זה בפנים, מתחיל יפה מאוד. אלמדה, דומיניק ווטרס, הרבה תלוי בשחקן הזה בווטרס, איך הוא ינהל את המשחק של אירוני נהריה. ווטרס הולך עד הסוף, מזהה את החצי פרצה, יש לו גם 2. על ההגנה! יופי איוון! הלאה, הגנה, הגנה לשמור, דיפנס. כל שוב. ווטר! אחד הקרבות המעניינים שאנחנו נקבל פה במשחק הזה זה אוליבר וסימפסון. בכלל נהריה, דיברתם על עניין הגיל, אז הם לפחות קיבלו עוד יום של מנוחה מהמשחק האחרון שלהם, והאמת שככה משיחות איתם אומרים זה מאוד מאוד עזר. הנה כדור הזה לא נכנס, זה יהיה של נהריה ששר בה לקבוצה הביתית. שוב אלמידה נגד לימונד, לוקח אותו, חופר ומוציא סימפסון. גפני לא לוקח את הזריקה, וגם דומיניק ווטרס לא. שוב גפני, אנחנו גם בשידור ישיר באתר ערוץ הספורט נזכיר, אז משדרים במקביל לטלוויזיה וגם לאתר האינטרנט, אז אתם ממשיכים איתנו צופי אתר ערוץ הספורט בשידור הישיר. כדור של אלמידה, גפני ואלמידה כמעט מאבד, עכשיו צריך למסור, זה חוזר לווטרס, 5 שניות, עם לימונה, דומיניק ווטרס, עוד כדרו, לוקח את השלשה ולא מצליח לקלוע, כדור בחוץ, זה פוגע בשעון הזריקות. זהו ג'יי פי טוקוטו, רייס, לימונד, כדור לאוליברס, עבירה אליך אל הקד. שלוש נהריה, סימפסון, עבירה ראשונה. ראשונה של סימפסון. אפס, אוליבר. הלאה, אולי בול, אולי בול. אם תהי, פרס ברייק. אוליבר. קוליה, הנה טוני גפני מול לימונד, כדור יוצא לכל שוב לשלשה, כל שוב מתחיל את זה טוב. איגו ולשוב, 3 נקודות. הלאה איגו, 3 נקודות, קריירה. כדור של ווטרס, הולך אל הקו. 28
נס ציונה לימונד עברה ראשונה על הקו ווטרס. ווטרס ווטרס על ההגנה בלדיפס לימונד רייס שוב לימונד עד הסוף מקפץ ויש פאול. כל שוב. אלכס, תכבד את אופר לפחות, הוא מטר לידו. אבל הוא שם לידו, מה הקשר? מה היה שם? לא הבנתי. בגלל שהיה שם, היה גם שם? לימונד? קולע. האמת שמפה היה נראה שהייתה עבירה. של איגור כל שוב. מה זה אומר לי גם שם, גם פה? וזה במראה ראשוני. גם הכדור השני בפנים, אנחנו בשוויון. סימפסון, כל שוב, שוב סימפסון לווטרס, קרר היוצא עליו, על מידע, על לימונד, סוג של מיסמאץ' בעיקר בגלל הגובה ומסירה לא טובה של על מידע קררה. רייס נותן כדור לתוקותו, לא מצליח לתפוץ על זה, חזרה לרייס לשלוש, תרגיל יפה, מצא אותו כמו שצריך. ווטרס עושה איזה חצי פייק ככה, הנה מוצאים ממנו בסוף את הפאול, הוא חיפש את זה, בסוף מוצאים ממנו את הפאול. ווטרס על מידע עוברת קררה על מידע אין סעד אבל הולך על הקו לשניים. זה השחקן כנראה שהולך לעשות צרות הערב, יש לו לא מעט מסמצ'ים. על מידע על ההגנה דיפנס לשמור לא בסקט. שוב כדור שלא נכנס עם סימפסון עם כדור חוזר, זה היה אוליבר ואיזה סל קורי גפני על ההגנה, הגנה לשמור! לשלוש, לא נכנס. טוני גפני, כדור חוזר. על מידע. מול לימונד. ווטרס. מה עושה דומיניק ווטרס? שש שניות. עם אוליבר מוציא כדור על מידע לשלוש. לא קולע, כדור חוזר בסעד של אוליבר. שוב לימונד. מה עושה לימונד? חודר, לוקח זיקה קשה ולא מצליח לשים את זה. סימפסון, שוב זה אצלו. ווטרס. עבירה של קררה. שנייה שלו. שמונה. גולן גוט ייכנס למגרש במקומו של הקררה אחרי הדעה השנייה. טראביס ווריק מקבל דקות ראשונות עכשיו במקומו של אלמיידה.
טוני גפני על הקו. גפני. גם זה טוב לטוני? על ההגנה, הגנה לשמור! דיפנס! לימונד. מנסה להיכנס בתוך כל הסבך הזה בסוף. טוני גפני לוקח את זה. דומיניק ווטרס רץ. מכניס כדור שמגיע לטרוויס ווריק. דוחף אותו קצת. ובסוף, חוץ, אישר של נהריה. כדור נהריה. ויגינטון נכנס. כנס ציונה יוצא לימונד, מחליף אותו ויגינטון, ובן אריה יוצא סיס אותו לו כביים, מחליף אותו סגל. שוב כדור של קולמן. כל שוב, לא הפעם. כדור יהיה של נס ציונה. אוקיי. דוק אותו, הנה בא הסיבוב. אוי, זה יופי. ווטרס. בהחלט צמוד צמוד, 17-16 לקבוצה הביתית, הנה נס ציונה, אבל בהתקפה הזאת יכולה להפוך את זה. גולן גוט נכנס מהספסל, מסתובב, מוציא את העבירה מקולשוב. וזאת עבירה שנייה של איגור קולשוב, וכבר עושה דרכו כבר לכיוון הספסל בעצבים. אנחנו נלך לזריקות עונשין. 77 קולשוב. בוא נראה באמת ניתן לפרנקו יחליף אותו, לפני שאנחנו הולכים לזריקות עונשין, מנקים את המגרש. 3:35 לסוף רבע ראשון. חילוף בין העריה יוצא, קולשוב תנו לו כפיים. והנה קולשוב באמת יוצא, וניר נשגב נכנס. על הקו 14. גולן גוט, על הקו. יופי של משחק נתן נגד אילת. עד עכשיו הכל מושלם, מעונשין. וזה נשאר כך. לפחות בזריקה הראשונה. יש קשירת צרוכים, אז מחכים לטוקוטו. והנה גולן גוט בזריקה שנייה. קבוצות שומרות על 100%. ווטרס, יתרון עובר לנס ציונה. משגב, יפה מאוד, עוברים את הלחץ. וסגב, עבירה, גם פה, שתי זריקות עונשין. סגב, זה לא מספיק טוב, סגב יודע בעצמו שהוא יצטרך לעבוד עוד הרבה.
כן, בינתיים הנה שוב שלושה, והולכים אל הקו לשלוש זריקות. עבירה של ניב משגב על ויגינטון. שלוש זריקות עונשין. לא מעט זריקות עונשין יש לנו פה בינתיים ברבע הראשון. כמו שאתם יכולים לראות, סגי ברס את המאזן המושלם. מקודם דיברתם על העניין הזה. כבר בתחילת אוגוסט הוא טס לצרפת. נכנס עוד שתי נקודות. ויגינטון עם שלוש בעצם. משהו יחתים העונשין. ווריק. מסגד. 23-20, והנה ויגינטון בעצמו גם עושה את הפאול. אין סל. אין סל. ואין לזה גם עבירות לתת. אז הולכים לזרוק. והראשונה, חילוף. קולע מסגב את הראשונה. גם זה טוב. שוב, זה אצל ויגינטון נגד ניב משגב. ראינו את הפייט הזה מקודם. גולן גוט. אוליבר בא לעזוב, אוליבר עושה את התוקף. נכון, טראביס ווריק תופס אותו. כדור של אלמידה. ווריק לא קולע. רייס עד הסוף עם אלמידה ולך אל הקו. אלמידה עושה פאול. טוב, אמרנו הרבה עבירות, לא? הרבה עונשין. אוליבר יורד לספסל. גם זה טוב. אלמידה. סגב. ווריק לא לקח את הזריקה, ווריק נכנס, קצת נתקע שם, מוציא את זה, משגב, מה נחליט לעשות משגב? והנה באה הזריקה הזאת, טראביס ווריק, זה היה יפה. 24, דקה האחרונה לרבע ראשון, רייס, גוט, מוציא כדור חוצה, גולן גוט לשלוש, חופשי לגמרי, צולף. הוא משגב. סגב רוצה את זה, לא מקבל. הולכים לאופק בן יעקב. אלמידה. קייף ורדה. האיש מקייף ורדה עבירה. פיצ'ון עושה פאול. וסגב הולך אל הקו.
סגב וקולע משפר את החוזר על ההגנה נהיה לשמור חזק חזק תמי 32 שניות אחרונות לרבע ראשון הנה בא הכדור של ויגינטון מול סגב נזר לו לעשות את הפאול מצליח לעשות הגנה יפה על מידע בסוף נסגב לוקח את הכדור עוזר לו על מידע מצד ימין לאן ילך הכדור נסגב עם לימונד מרגיע רוצים לעשות את זה התקפה האחרונה יש הבדל של שתי שניות בערך, שנייה וחצי בין השעונים. על מידע. נכנס על מידע ומוציא כדור לשלוש. לא נכנס. בן יעקב לא מצליח לקלוע, ואלבר זורק. אבל אין שלושה. 27, 26, כך מסתיים לו הרבע הראשון. מידע. לסגב. הנה באה מסירה לא טובה לאלמידה האמת שהוא יודע למסור יותר טוב ראינו את זה וגם פרנקו יודע את זה שני עבודים גולנגות לוקח זריקה וצולף גולנגות איבוד כדור אתם אצלנו כאן ב... כן, אצלנו 29-26 טל דני פצוע בגב, הוא לא מתלבש היום בכלל, הוא על הספסל, מעודד את חבריו חסר לנדב זילברשטיין בואו נראה את נס ציונה עם 29-26 מנסה לעלות ליתרון קצת יותר גבוה בערך 3 נקודות, זה היתרון האמת הכי גבוה שהיה לנו עד עכשיו ויש כאן עוד עבירה, ניב נשגב עם העבירה השנייה שלו 14 עבירות נשרקו ברבע הראשון, לא מעט וטוקוטו יכניס את הכדור ויגינטון גולנגוט מה עושה גולנגוט עם המסירה שוב לטוקוטו עם סגל, מנסה להסתובב עליו פיצ'ון, לוקח את הזריקה קצר, לא מספיק טוב סגל עם כדור חוזר נשגב כדור שמגיע את טרביס ווריק ווריק לשלוש, פוגע! שוויון! ההגנה! ויגינטון, אף קבוצה לא נותנת לשנייה לברוח. בן יעקב עם פיצ'ון, שוב גולנגוט. דוק אותו. ננסה לקחת את זה פנימה, סוג של פייד אווי, לא מוצלח, מסגב לוקח את זה, רץ קדימה, יש לו את ווריק, סגב, הנה טרביס ווריק, קצת נעצר, אלמידה מגיע מאחור. על פיצ'ון מגיע העזרה נשגב, תראו מאיפה הוא זורק אבל הוא פוגע שלוש טוק אותו לנס ציונה פיצ'ון רציתם, קיבלתם. חילוף כפול בנס ציונה, יוצאים פיצ'ון, רובניקטון, נכנסים, אוליבר ולימונד.
נהריה שולח אותנו לטיים אאוט עם שלשה גדולה. סטטיסטיקה מהרבע השני, 11-2 לא הריצה, וזה כולה בכמה? כמעט 3 דקות. 37-29 לימונד, מה עושה מול טרוויס ווריק? אוליבר מקבל עכשיו את סגב, גולן גוט ועם אלמידה, לחץ טוב של נהריה. אוליבר מנסה לחפור על איתי סגב, לוקח את הזריקה ושם את זה. אלמידה, איזה יופי סגב, צריך להיזהר לא לאבד. אלמידה מוציא כדור, נשגב לשלוש, קצר, ובסוף ריבאונד שוב של נשגב. אלמידה. 8 שניות, אלמידה, כמעט בורח לו. עכשיו בורח לו, אבל טרוויס ווריק מציל אותו. עבירת תוקף. של ווריק. אלמידה, שריקה נגדו. תתחיל הצד של גולן, תנו אגב. חילוף בנהריה יוצא אלמיד לשש מאות הפיים, ועוד חילוף יוצא אופק, אחד מוחק אותו 13 גפני. לימונד, אוליבר, אלבר, ולימונד שם את זה יפה. נס יפה לתוך הסל. שוב זה רק 4. נשגב. ווריק. סגב. נשגב פעם נוספת. תצליח לברוח לשומר שלו. לוקח זיקה לשלוש. וקולע ניב נשגב. שאוליבר שם לו מטריה מול הפרצוף. 8 נקודות עד עכשיו. אוליבר. אוליבר. לימונד. שוב כדור של תוקותו. 3 שניות, 2 שניות. מקפיץ את משגב, ואין לו את זה. טרוויס ווריק. עם כדור חוזר. ווטרס בצד השני. טוני גפני. לווריק, אבל אלבר קורא את זה יפה מאוד ולוקח. לא לוקח את הזריקה, הנה אוליבר, בלתי ספורטיבי, נגד איתי סגב. פעם ראשונה על קו העונשין הערב, ברבע הזה כמובן, מה זה הערב? ברבע הזה.
החוץ. על ההגנה, על ההגנה חזק. הדור של לימונד. רייס, שוב לימונד. לימונד מקבל עכשיו את טוני גפני עליו. רייס. לימונד רוצה את הזריקה, מאוד רוצה את הזריקה, לוקח אותה ולא קולע. ווטרס. טוני גפני. אוי. 4.5 דקות למחצית. 6 עיבודי כדור כבר לאירוני נהריה. לימונד. הנה בא הכדור של אוליבר. שוב הוא לא מצליח לקלוע, אוליבר. ווריק, מסגב, ווטרס. כדור אצל ווריק. ווטרס פעם נוספת. עד הסוף, לא מגיע לסגב. לימונד, כדור הולך בצד השני לרייס. המומנטום קצת בורח, לימונד. סגב נוגע בזה. לא מצליח לקחת את הזריקה, שוב לימונד. הנה עידן אלבר, נעצר ובשריקה לעבירה. סגב עם השנייה שלו. טיים אאוט. לא קולים. רייס. לימונד. לוקח זריקה. יש אין דנק. אוליבר לא מצליח לסגור את זה. קמרון אוליבר עם 2-7. טוני גפני. ווטרס. שוב טוני גפני. אל תוק אותו. נותן כדור לס... סימפסון, מה זה? זה לא מה שסימפסון רצה שיקרה. רייס, לוקח זריקה, הנה שם את זה. רייס. מסגב. עבירה. 28, לימונד, עבירה שנייה. טוני גפני. ווטרס. ווטרס עם הזריקה ושום דבר. הגנה לשמור מפרס. לימונד.
מטר. לימונד. הנה בא כדור. שגולן. הוא סוגר בפנים. שלושה גדולה. ווריק לווטר. שתי דקות וחצי לסוף המחצית הראשונה. 40-38, זה ממשיך להיות צמוד, ולא נכנס הכדור של ווטרס. כדור לצד השני, רייס, לוקח את הזריקה לשלוש, רייס! אבל זה רק שתיים, רק שתיים. פסק זמן. רק שתיים. שוויון. ארבעים לכל. ווטרס. ווריק. שוב ווטרס. הנה הלחץ של ציונה. ווריק. נעצר. סימפסון. עם אוליבר. לוקח אותו אל תוך הסל. וסימפסון מוציא ממנו פאול. אין סל. לא הייתה לפני. אוליבר בפרה השנייה. אתם אצלנו עם 40 לכל, שוויון, 2 דקות 07 לסוף, מחצית ראשונה. עבירה של אוליבר, והוא יוצא החוצה, זה עבירה השנייה שלו בסך הכל, אבל בכל זאת, משהו לא עובד לקמרון אוליבר. 6 נקודות, 2 מ-7, וזה ביושב שוב מראה לו את הספסל. ווטרס. לנהריה, טראביס ווריק, התרגיל עובד בגדול! טראביס ווריק, שלוש נקודות, ההגנה לשמור! לימונד, מה תהיה התגובה של נס ציונה? צמוד, כל קבוצה פה לא נותנת לשנייה לברוח, כיף לראות את זה, פיצ'ון, עבירה, גפני שם נפל, אבל הוא בסדר כבר על הרגליים, נזכיר גפני סובל מהערך האחורית שלו. וגפני אגב חזר גם לנעליים של המוזרות משהו של צבע אחד לבן, צבע אחד שחור מול מכבי חיפה היה לו נעליים סגולות שהתאימו גם לצבע של התלבושת אז שהייתה סגול כהה ופה פיצ'ון שם בפנים בריקה השנייה של פיצ'ון שעונה עד עכשיו עונתי עם 46% פייזו נשמר כנראה עם הזריקות האלה ווטרס גולן גוד שומר אותו ווטרס סימפסון רוצה ומזהה טוני גפני לבד לגמרי זה לא במקום זה גם בחוץ הזריקות שלהם פחות הולכות מקודם ראינו גם הארבול מסתורי של סימפסון 6-15 יש מה לשפר לימונד, דקה וחצי. מקבל עכשיו את גפני, לימונד, קצת משתחרר. פיצ'ון, בחזרה על הרכז שלו. לימונד, על קו העונשין כמעט, לא מצליח לקלוע, הנה מסגב. שניים נפגשים עם רייס, הכל בסדר, אפשר להמשיך, השופטים אומרים. מסגב, נותן את הכדור לסימפסון! שם את זה יפה! כל ההגנה של נס ציונה הוא חודר. הגנה, לשמור, יפה! לימונד. שוב אצלו, רייס לשלוש, קולע!
רק נקודה. 45-44, אנחנו בתוך דקה אחרונה. למחצית. נסגר. שומעים את המאמנים, את הצעקות שלהם. אתם יכולים לשמוע את נדב זילברשטיין שממש קרוב אלינו, והנה שריקה לעבירה. היא זאת שלישית קבוצתית של נס ציונה. כדור מהצד. פיצ'ון, עבירה שנייה. שנייה של פיצ'ון. מי יכניס את זה? דומיניק ווטרס. אתם זוכרים מקודם לאן זה הלך, נכון? לטרוויס ווריק. בוא נשים לב אליו. הפעם אולי לגפני. הפעם אולי למסגב. קורא לסימפסון. מתגלגל פנימה סימפסון. הנה בא הכדור. איי, שבורך לו בין הרגליים. ובסוף אצל רייס. בעצם נס ציונה. דוקוטו עוצר, מחכה ו... יש שנייה אחת הבדל בין השעונים. בולנגוט ללימונד. בוא נראה איך המחצית הזאת מסתיימת. ריבון טרייס, נעריה ביתרון נקודה. 9 שניות. 5-4, ריבון טרייס ל3. עבירה של סימפסון. 3 זריקות. זה כבר פעם שנייה שזה קורה במשחק לנעריה. תלך אל הקו. זאת עבירה שטותית. אבל לנסה על ריבון טרייס את מזלו מהקו. סיום המחצית 46-45 לנס ציונה. לימונד. כדור של גולן גוט. לא לוקח את הזריקה, שוב לימונד. יצאנו לדרך עם המחצית השנייה. אנחנו 46-45 לנס ציונה לאורחת. אוליבר עם כדור ללימונד. מתחת לסל, מקפץ וסמפה. הצליח לקלוע למרות כל הידיים שהיו שם בלבן. נראית נעריה מגיבה. אלמידה, הוא מוביל את הכדור. אין כאן עבירה. שוב אלמידה מקבל מכל שוק. סימפסון רוצה את זה לידו. הנה בידיים שלו. פעם נוספת אלמידה. סימפסון עם אוליבר בתוך הצבע. כל שוב, לסימפסון, מונע ממנו יפה מאוד לקבל את זה. רייס, כל שוב. סל שתיים עליו בקלות. נס ציונה פותחת טוב. דומיניק ווטרס. נס ווטרס, מטעיה יפה, ועבירה. יופי ווטרס. הולך אל הקו. מקבל גם שם כיף ממישהו בספסל של נס ציונה. בחור חביב. גולן גוט עם העבירה הראשונה שלו הערב. דומיניק ווטרס בינתיים היה לקו פעמיים, קלה את שתי הזריקות, 8 נקודות יש לו. ראשונה שלו בפנים. נקודה ראשונה גם של נעריה במחצית הזו. זריקה שנייה. ובסוף לא נכנס. אבל נעריה, נשמור. לימונד. אצל טוקוטו, מקבל יפה רייס, לוקח את הזריקה, ובסוף זה כדור חוזר של אוליבר, מוציא את זה ללימונד פעם נוספת. מול קולשופ, שוב עובר אותו לימונד, הנה מוריד כדור. לימונד, אוליבר לשתיים, יפה מאוד, ההתקפה של נס ציונה עושה צרות בתוך הצבע של נהריה. אלמידה, טוני גפני, רמון אוליבר מתקרב לדאבל דאבל.
פוטרס מוציא אל מידה, חופשי לגמרי, לוקח את הזריקה, לא מדייק. כדור חוזר של סימפסון מול אוליבר, ייכנס, יעשה, ובסוף יש עבירה של אוליבר שלישית שלו. את המטרות יש על... לא. הגנה לשמור! עם הארבול, למרות זריקות טובות יותר שהיו לו היום. הלו 2-2, הזריקה הזאת, הנה דומיניק ווטרס. גם מלך הרכב, לא מצליח להשלים את הסל. הרבה תלוי בשחקן הזה בדומיניק ווטרס. לימונד שנגריע להיכנס לחדור. ולימונד גם כן עם עבירה שלישית. אז שני שחקנים מרכזיים של נס ציונה. בשלב יחסית מוקדם של הרבע הזה עושים עברה שלישית, כמון אוליבר וגם לרביב לימונד, שניים שדיברתם על השיתוף פעולה שלהם. הנה דומיניק ווטרס. ווטרס. תוקותו. הלאה. הלאה. מאוד מתקשה לעבוד איתו, ועכשיו זה מצליח לעבוד. הנה, אוי, איזה כדור נוראי של כל שוב. אמור להיות הרבה הרבה יותר טוב. שרה עיבודי כדור זה הרבה. אוליבר לשלוש, לא מספיק. טוני גפני קופץ אבל לא לוקח את זה. גולן גוט מסיים את זה. על אוליבר, מוציא ממנו את הפאול הרביעי וגם סל. אוקיי, עכשיו זה נהיה מעניין. הנה גולן גוט, כדור לפיצ'ון, גולן גוט ומקבל את הגג מסימפסון, כדור בורח וזה בסוף בידיים של פיצ'ון שנלחם, ובסוף בסוף ביניים נהריה. כדור של ווטרס. אלמידה. גפני. ווטרס, שתי שניות, צריך לקחת את הזריקה. ווטרס עושה את זה עם הקרש, יש את סימפסון, אבל בורח לו. לימונד פיצ'ון רייבון טרייס גולן גוט לא לוקח את הזריקה, עוד סיבוב, שוב גולן גוט ושריקה לעבירה של ווטרס. שבע ווטרס ראשונה של נהריה ברבע הזה. נס ציונה עם ארבע עבירות קבוצתיות, נהריה עם אחד. לימונד,
הנה בא הכדור של ריבונטה רייס. רייס נכנס בין כולם, לא טוב. פוני גם משתי חסימות ואחלה ניקיון. חילוף בנהריה. יוצא שבע, ווטרס לא לו כפיים, מחליף אותו שמונה, נסגר. לימונד, טוק אותו, ובלוק! אבל עבירה רביעית של גפני? לא. שנייה שלו. 13. גפני, עבירה שנייה, על הקו, וכל. טוק אותו, סמסון לוקח, אלמידה, מה עושה אלמידה? סמסון מסתובב, כדור ל... ריבונטה רייס, לא רייס, לא קולע, כדור חוזר של סימפסון מהצד השני. נסגב. נסגב, כדור לסימפסון. אה, ורייס, אה, איזה גדול סימפסון! וואו! איזה גדול סימפסון. איזה סל. נשיא ברזיל, חבר'ה, ז'איר בולסונארו, נדבק גם הוא בקורונה. כך על פי הדיווחים. אלמידה לשלוש, קצר, יש מי שיתקן, יש עבירה, ויש טכנית עוד לפני זה אפילו של ריבונטה רייס. רייס מקבל עבירה טכנית. התייעצות קטנה של השופטים. ברבע הזה, הנה לימונד, מסירה לגולן גוט, לא קולע, יש סל. ווטרס קובע, אין כמו של כל שוב. ווטרס, מפסגב. אלמידה, סגב,
הנה והכדור של דומיניק ווטרס. מאיזה יופי דומיניק, ואיזה יופי ווטרס. לימונד עם המסירה לפיצ'ון. בלוק של דומיניק נסגר בזה. לא תראה בכל יום, לא בכל יומיים, אולי לא בכל עונה. גפני, האם נהריה עושה את המהפך? גפני, לא קולע, כדור חוזר אצלו, אלמידה, נעמד, לא לוקח את הזריקה, יש קצת איבד משהו מהביטחון אלמידה, כי בדרך כלל היה יורה את זה. גפני, דומיניק ווטרס מקבל 5 שניות, 4 שניות, ווטרס צריך להוציא. ווטרס, ווטרס לוקח את זה, לא מספיק טוב. הייתה נגיעה בה, הייתה נגיעה? לא נגע בטבעת, לא נגע. כדור של נס ציונה. לימונד, לימונד, עדיין לימונד. דוק אותו, צעדים. כדור של אלמידה ומוציא את זה לטוני גפני, בורח להם הכדור, הם לא מצליחים לשמור אותו בידיים. תוקותו על מידה עושה את הפאול. שלישית קבוצתית. על מידה עברה שלישית. לימונד. עוד כדרור, הנה בא לימונד, ולא מסיים את זה, בסוף פיצ'ון לוקח, עוד בלוק הוא מקבל מסגל. גפני, אולי בהזדמנות הרביעית שלהם הם יעשו את המהפך נהריה? כדור של אלמידה, 5 חסימות עד עכשיו. אלמידה עם רייס, הנה בא כדרור, מוציא החוצה, גפני לא זורק. שוב על מידע, הנה זה בא, המהפך של נהריה בשלב עכשיו. על ההגנה, דיג'י! לימונד, פעם נוספת. כדור אצל גולן גוט. הנה בא טוקוטו. עם ניב מסגב. עבירה תוקף? עבירה של מסגב. זה לא אני רואה בדרך הזה, שלישית של מסגב. 8, מסגב, עבירה שלישית. חילוף בנהריה, יוצא את טוני גפני 13, תנו לו כפיים, חליף אותו 77, איגור קולצ'וב. וואן פרו! אל! דיפנס וואן פרו! קררה לימונד אמא מצליח לקחת גולן גוט, אבל במחתי וזה אצל סגל בידיים. יופי נהריה, יאללה נהריה. דומיניק ווטרס. עושה ווטרס, הנה בא כדור שלא מגיע בסוף לסגב, הרעיון היה טוב, דוקותו, ורייס לשלוש, לא קולע, הנה מגיע הכדור, שוב היתרון מחליף ידיים. דומיניק ווטרס, נסגר. כדור יפה של מסגב לשלוש, שם מסגב, שלוש נקודות. שלושה ריבאונדים, שלושה אסיסטים, אפילו בלוק. יופי אלמידה. כל שוב, כל שוב. רואה מה עושה כל שוב, מוציא כדור מסגב, יגיע לזה, כן. ווטרס, ועל
אלמידה את זה לא מצליח לקחת. רייס לשתיים וקלות שם את זה בפנים. אין הגנות. 61 לכל. ווטרס. נאבד. לא גאים לו בכדור, יוצא החוצה. נובנריה יוצא על בית הדור הקופיים עושים את הלוור ובנס ציונה נסגר ווטרס, כל שוב מגיע שוב כדור לווטרס לא טוב, עיבוד כדור לימונד, אל אחד הסוף על כל שוב ועבירה הולכים לזרקות עונשין, שלישית של כל שוב. 77, כל שוב. חברה שלישית, על הקו לימונד. מאוד מאוד צמוד, שאנחנו הכי צמוד שיש, 61 לשתי הקבוצות, 49 שניות לסוף רבע, שלישי, אפילו ראינו פה כמה רגעים נהדרים, רביב לימונד עם 9 אסיסטים עד עכשיו, שתי חטיפות, לימונד קולע, קולשו, למסגב, מסגב מקודם הראה לנו יכולות אקלטיות נהדרות, ומסגב, בחור הנמוך עם גג לפיצ'ון, חסימה, בואו נראה איך נעריה מחזירה את היתרון אליה. כל שוב, סגב, למסגב. וויגינטון ולוקח לו את הכדור, עוד איבוד כדור, ואתם יודעים מה זה אומר, טוקוטו! הופה! עם הדן. סגב. דומיניק ווטרס. שניות אחרונות ערב השלישי, מסגב בא לעשות סוג של חסימה לא לברוח, ווטרס מסתובב עם סגב בא לעזור, לא יוצא הכדור ניב מסגב לשלוש, מסגב לא מצליח לקלוע ריבאונד של סגב יש לו שתי נקודות מאוד חשובות על ההגנה כדור אחרון לצאת לסטיונה ויגינטון שש שניות, חמש שניות, מנסה לברוח לווריק, גם חצי מצליח, ובסוף זה מסתיים עם דן, טוקוטו, 66, 63, נס ציונה עם היתרון, יופי של רבע קיבלנו כאן, אבל... רבע אחרון, יוצא לדרך, דומיניק ווטרס, סגב, כל שוב. הנה בא דומיניק ווטרס, לשלוש דומיניק ווטרס, לא קולע, טוקוטו גולנגו, שוב אל המפינה שלו, ובסוף זה של ווטרס, לא, גולנגו לוקח, שוב לטוקוטו, על בעל לשלוש, לא קולע, עכשיו ווטרס כותף את זה. טוני גפני. קצר, ויש מי שיתקן. יאללה, עזר, דופס! לשמור! גם זה נכנס, ווינטון. לינדל ווינטון עם חמש נקודות. סגב. מקבל פעם נוספת, לא, איזה עיבוד, עוד עיבוד כדור של עירוני נהריה. עכשיו כבר 17, עוד 7. עולם גוט. בצד השני, קררה, ויגינטון עובר, ועם הקרש קורה. ווטרס. ווריק. סגב ווטרס צריך עזרה, מקבל מסגב לוקח סגב את הזריקה וצולף סגב יאללה, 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 יאללה 10 נקודות, 7 ריבאונדים לסגב נחת, דיפנס
ויגינטון. אין עבירה, יש עיבוד כדור, סגל בעבודת הגנה נהדרת פה במקרה הזה. קולצ'וב רץ עד הסוף, איגור, עבירה. הנה קולשוב. קולשוב קררה, לא קולע. כך נהריה לא תצליח לחזור. הנה עוד כדור שבורח. סימפסון, אלמידה, מחכה קצת לווטרס, לוקח לו זמן התשובה. קולשוב. טוני גפני עם קררה, והנה איגור, קולשוב בסוף, קולשוב! שוויון 70. קולשוב עם 6. זה כדור של גוט, ו... יפה מאוד לוקח את זה. אלמידה, ווטרס, עובר עבירה, זה עבירה, זה עבירה. הוא עושה את הפאול, תכף ראיבון טרייס יחזור. אלמידה. אוי, זו טעות, אוי, זו טעות! כמה עיבודי כדור! וזה נכנס עם עבירה! שמונה עשר עיבודי כדור. רביעית של אלמידה. לא משחק גדול שלו, יש לו חמישה עיבודי כדור. לא מוציאה לשלוש שלוש נקודות, זה אצל ווטרס, שבע דקות לסוף משחק. ווטרס, כל שוב. שוב דומיניק ווטרס. מחפש להיכנס, הנה נותן לכל שוב, הטעיה של כל שוב, ווטרס רוצה את השלשה. יש לו את זה! נייטון של נהריה. דומיניק ווטרס! דומיניק ווטרס. רייס. טוקוטו. ויגינטון לשלוש, לא קולע, ריבאונד, אין לו להמוריד את זה. סימפסון. סימפסון, חופר, ולא מספיק טוב. הנה הניסיון עד הסוף, בקלות, ויגינטון, קולע. פעם אחר פעם הצמר של נס ציונה חשוף לגמרי, תכף קמון אוליבר ייכנס. קולשוב לשלוש, יושלו! אושלו שם! קולשוב! ההבנה! חזר! לא בסקט! 76-74. ויגינטון. קצת נתקע. קררה. אין הרבה זמן קררה. לא מסיים את זה. יאללה, יאללה! ווטרס. רבי ולימונד גם יחזור לשחק, הנה אלמידה. טוני גפני. קולשוב, ווטרס, רוצה שלשה, דומיניק ווטרס, לא ככה, ויש את סימפסון לתקן, גם לא טוב, הנה בא אלמידה, גם נכנס, איפה אלמידה, פסק זמן, כמה שנעריך, חיכו לה, מיני בריחה הזאת. Thank you.
על הנהריה, חזק, חזק. לימונד. דיפנס. הנה מגיע נס ציונה, 78-74. לימונד. אוליבר, כמעט מאבד, אוליבר, בסוף שם את זה. הוא חזק. איוון אלמדה, מאבד את הכדור, לא, מצליח לשמור למזלו. של ווטרס גפני סימפסון עם אוליבר ולא מצליח לקלוע אוליבר מפחד לעשות את העבירה החמישית הלך לסימפסון מולו 78-76 רייס ואין סל יש את אלמדה שלוקח אלמדה רץ את המגרש עד הסוף אלמדה של אוליבר סימפסון עבירה שלישית על הקו אוליבר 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 עולה נעריה בשתיים ווטרס אלמדה כדור של קולשוב ווטרס עושה ווטרס, לוקח את הזריקה לשלוש, אין עבירה, יש סימפסון, ויש... יש לי כאן עבירה בסוף. אפס, אוליבר עבירה חמישית, מסיים את המשחק. קמון, אוליבר עבירה חמישית? בוא נראה. אוליבר, 5 פאול. כן, קמון אוליבר יוצא החוצה. יוצא, מחליף אותו, פיצ'ון. הרבה עניינים פה. וולינגטון. סימפסון מצליח לקלוע את זה סימפסון כמה שזה קשה לו 50% עונשין סימפסון מהקו, אז אם הוא ישלים את זה, גם בינתיים הערב זה 50%. לא קולע. הגנה. סטופ, רגע סטופ, ביפה. צד שני לימונד. 81-78, הנה כדור. פיצ'ון, כדור ללימונד. מה עושה לימונד? סל גדול לימונד, זה מה שהוא עושה. יש נקודות עשרה אסיסטים לימונד כדור של קולשוב ווטרס
אצלנו כאן 81-80, הנה סימפסון עם עוד שתי נקודות. אגב, כן, אוליבר בסקר נסתרת חמש עבירות בחוץ. דיבר! הרגיזו את הספסל. לימונד. שלוש נקודות הבדל ושלוש דקות על השעון. אצל פיצ'ון, לבד פיצ'ון, מסיים את זה בשתיים פיצ'ון. ווטרס, צריכה להיזהר נהריה, 18 עיבודי כדור יש לערב, לעומת 9 של נס ציונה, אבל זה עדיין יתרון שלה. הנה אלמידה. אלמידה מנסה לכדרר, אולי ייכנס בעצמו על רייס, אלמידה מסתובב, אלמידה צריך להוציא כל שוב, חופשי לגמרי, אבל לא קולע. האם פעם נוספת היתרון יעבור לצד השני, לימונד, בלוק של קולשום, הנה מגיע התיקון, פסק זמן, רביב לימונד, ויש לו גם דאבל דאבל, 11 נקודות, 10 אסיסטים, זה האיש הנס ציונה, שאולי יביא לניצחון. קולשוב לווטרס. כדור של ווטרס. מני טיים פה. ווטרס לא לוקח זריקה, זה יוצא לגפני. אלמידה לא לוקח זריקה גם הוא. אז אולי ווטר יעשה את זה פעם נוספת. הנה ווטרס עם הקש, אבל יש שריקה לעבירה שתי זריקות. יסד וזה בפנים, שוב היתרון. הנה כדור של רביב לימונד, גולן גוט, שוב לימונד. לימונד, גולן גוט. וזה הולך לפיצ'ון, לבד לגמרי משאירים אותו. דומיניק ווטרס. ווטרס. גפני, אלמידה. הנה בא הכדור של אלמידה. הולך לטוני גפני לשלשה, גפני מנסה ולא מצליח לקלוע. דקה וחצי. רייס. טוק אותו. מנסה להיכנס, ולא קולע, כל שוב לוקח את זה. שוב, זה אצל גפני. כל שוב. הנה מה כדור לווטרס. אלמידה, ניגש אלמידה, קצר מדי. סגב, לא לוקח, פיצ'ון דווקא כן.
עבירה של אלמידה, הוא מסיים את חלקו במשחק. חמישית של אלמידה. שם על הפרקט ינגבו רגע אחת הפרקט, יש שם איזשהו משהו ש... נקודה יתרון הנס ציונה והכדור שלה, דקה לסוף. על ההגנה, חזק, חזק, חזק. נקסטר. שוב לימונד עם הכדור. מול גפני. צריך להיזהר מעבירות. פיצ'ון. רייס, 8 שניות. ריבונטה רייס מקדרה, לוקח את הזריקה, ריבונטה רייס החוצה. ריבון, התקפה של נס ציונה, עוד פעם ריבונטה רייס. קולה! פסק זמן. ריבונטה רייס, 3 הפרש, 18 נקודות, 21 לריבונטה רייס. בחר השני של נס ציונה. אלמידה שיצא חוץ עם 5 עבירות עם 14. שער קנאים לפניכם. 88-85. 3 נקודות יתרון לאורחת. 34 שניות. בואו נראה מה מתכנן דני פרנקו. זה 22 לשתי הקבוצות. האם דני פרנקו הולך פה על 2 נראה לי, ואולי בונה על עוד פוזשן אצלו. תוך 10 שניות לקלוע סל לדעתי יהיה לו נחמד, זה מה שהוא רוצה. אנחנו עם 88-85, 30 שניות לסוף, הנה ניב מסגב, ווטרס, חזרים מפסק כבר לדני פרנקו, סגב מפריע לווטרס, תוקותו הולך עד הסוף לסל, ויש עבירה. סגב פשוט נתקע בווטרס, מפריע לו למהלך, ואז נס ציונה מצליחה לחטוף, הולכים לזריקות עונשין, תראו את כמות איבודי הכדור. ככה קשה לנצח, הנה הוא גם בא להתנצל סגב בפניו. תוקותו על הקו, זריקה ראשונה, נכנסת, 4 יתרון. אדם זילברשטיין אומר, חבר'ה, תיזהרו משלשות, אל תעשו גם עבירה. תוקותו, לא מצליח לקלוע את זה, הנה סגב, כדור הולך לדומיניק ווטרס, 20 שניות אחרונות, ווטרס ינסה אולי לחדור לבד, קולשוב לא לוקח את הזריקה, קולשוב מנסה להיכנס, קולשוב שטועצל, 2 נקודות, ויש פסק זמן מיידי.
טיימאוט של נדב זילברשטיין. אנחנו רק בשתי נקודות הבדל, 89-87. יש לו עוד משחק, יש לו עוד יריבה אחת לפחות שהיא יכולה לפגוש, יש לו את הפועל תל אביב נזכיר, את אילת, יריבות ישירות יחסית למקום בפלי אוף. בואו נראה איך הם חוזרים. קודם כל ניס ציונה, כמו שאתם רואים, גם חוזרת מתחת לסל שלה ולא בשלושת רבעי מגרש. גולנגוט, לימונד, יש עבירה. דני גפני עושה את הפאול. 12 שניות נוטו על השעון. אם אנחנו מסתכלים מה עשה היום, לימונד 11 נקודות, 3 מ-4 והנתונים שלו, רונתי לימונד 80% מהעונשין. הנה זריקה ראשונה, נכנס לרב לימונד. רב סבורי כתכף ייכנס אצל נעריה, אם יהיה כאן סל. אם הוא מחליף את סגב, אז אתה תהיה איתו. לימונד לזריקה שנייה, זה לא נכנס. כדור של סגב, הנה הכדור של ווטרס, 9 שניות אחרונות. האם נעריה עושה עבירה? כמובן נס ציונה, יתרון של 3 נקודות, גם הגיוני. 6 שניות עוד על השעון, אבל עכשיו צריך לקלוע. אתם חושבים שהוא ילך על החטאה? בואו נראה. ראשונה בפנים לווטרס, 19 נקודות יש לו הערב, 8 מ-9 מהעונשין. 6 שניות, מה עושה דומיניק ווטרס? 6 שניות זה לא מעט זמן. קוליה, עכשיו צריך לעשות עבירה במהירות. הנה כדור של גולנגוט, גולנגוט, ובסוף עבירה. הצליחו לעשות, הצליחו לעשות את הפאול. 6 שניות על השעון, המותחן בעיצומו. ייכנס קררה, פינצ'ון יוצא. לימונד לשתי זריקות. כל שוב על המגרש. לימונד, זריקה ראשונה, כדור בחוץ. 6 שניות. יש עוד פסקי זמן אגב לכל אחד מהמאמנים. לימונד, זה נכנס. כמו אתם מבינים, עידן פרנקו מיד לוקח פסק זמן. 91-89 בטח. ננסה לתת לכם תכף כמה נתונים קצת ממה שקורה כאן במשחק. בינתיים פרנקו מתייעץ קצת עם העוזרים שלו.
אחי, שהוא ילך על שתיים, לא? איפי, מה אומר המאמן? נון יד בית, נון יוד בית. גם הקלעים הבולטים לפניכם. מי יקבל את הכדור אבל? ומה יחליט דני פרנקו? זה יהיה מעניין. האם הולכים לשתיים? או שמה... לשלוש, לפי התרגיל זה לשלוש, לא? זה מה שאנחנו מצליחים לראות. קשה לדעת, קשה לדעת. שש שניות, שתי נקודות הבדל, כדור של נהריה. איגור קולשוב יכניס את הכדור. הנה כדור של איגור קולשוב. לאן התנועה הולכת? תנועה הולכת למי? לסגב. כדור של ניב מסגב. לוקח את השלשה, ניב מסגב! לא מצליח לקלוע! 91-89, טיים אאוט גם רוצה נדב זילברשטיין. נראה לי שהפעם הוא יתחיל בשלושת רבעי מגרש. ניב מסגב, הכדור הגיע אליו בזריקה קשה. זה הלך רק לאיירבול, נהריה בדרך להפסד. עם סיטואציה שתהיה מאוד קשה להגיע לפלייאוף. בינתיים של אדם זילברשטיין את הפסק הזמן. המשחק הבא הם פוגשים את מכבי אשדוד בבית. קבוצה שכמו שראינו כבר נס ציונה, היא מקשה על מכבי חיפה. יש לה גם את גלבוע בחוץ. יצא נהריה, היא תשחק נגד הפועל תל אביב. הפעם ברחוק, הנה הפעם ברחוק, בהחלט בשלושת רבעי מגרש. ושתי שניות פסיק ארבע. נהריה, זה מספיק זמן לעשות עבירה, לנסות לחטוף. על ההגנה, הגנה, הגנה! כדור של נס ציונה, לאן זה הולך? זה הולך לקריירה וזה הולך לניצחון של נס ציונה. 91-89, ניצחון חוץ על עירוני נהריה.